יובל, מזל טוב. אני מקווה שיהיה לך כיף מאוד במריזווה. תהנה. רק אל תשכח מילים, זה קצת מביך. ומזל טוב. פולק, איחולים וברכות ליום הולדתך. בהצלחה בלימודים, בכפר הירוק. תהנה, זה החשוב בכל. הייתי ממליץ לך להסתיר קצת את הספר למקרים והגיעו לך אנשים, חברות, חברים. סליחה עליי. אני חבר של יובל משרק היינו בגן. כל יום צחקנו ושיחקנו, והיה לנו כיף חיים. ויובל לעולם לא היה עצוב. הוא היה החבר הכי טוב שלי. אבל אז, בסוף הקיץ, הייתי צריך לעבור לאמריקה. אבל אפילו שעברתי לאמריקה, כל קיץ אני מבלה עם יובל. יובל, אני פה, מעבר לאוקיינוס, ואני רוצה לברך אותך שיהיה לך מסיבה נפלאה. היי יובל, רציתי לאחל לך מזל טוב לרגל בר המצווה, לרגל יום הולדת ה-13 שלך. אני מאחל לך שיהיה לך רק טוב ושתצליח בכל ושיהיה לך סיפוק ותמיד תהיה שמח ובריא. אין לי ספק שכך יהיה בגלל שאתה בחור מדהים ואני אוהב אותך מאוד. וזה הכל, אז שיהיה מזל טוב. מזל טוב. תבין הכל תדע, לא תאמר מילה אחת.
כמו עמוד השן תיעלם בתוך החדר משהו בך יאמר לך המשך בדרכך כמו שביל חלב שחוצה את השמיים אתה הולך ישר לא שם לב לכוכבים שזוהרים כדי לסנבר את העיניים משהו בך יאמר לך המשך בדרכך לך ישר לך לבד אל תפחד בשמי הערב הוא טס בראש החץ לא נרתע מן המרחק והאינסטינקט מראה ובורא לו את הדרך משהו בך יאמר לך המשך בדרכך בלי להתכוון תן לעצמך ללכת כל החישובים ייגמרו מעליהם כמו העץ שקם לתחייה מן השלכת משהו בך יאמר לך המשך לך ישר לך לבד